הנה הכוכבת הגדולה, מדהימה אחת, אוי, אוי, גאוות אשמורת, בטח אבא שלך כל כך גאה בך. תודה אחת, ואני פשוט חייבת לעשות פה כמה... רק דבר קטן, חשבתי על רעיון לטוסט לכבוד האירוע, חשבתי לעשות טוסט מיוחד, טוסט כמון, ונקרא לו מישהו כמוני. כאילו, גדול, לא? תודה שהבאת לנו את המקום למסיבה היום, באמת. או, בכיף, על עוד דבר, מה? באהבה גדולה. רק דבר קטן, ממש קטן, חשבתי שנדבר על העניין של הפרסום, את יודעת, שלי ושל הטוסטר. מה? את יודעת, מגיעים כל הטלוויזיות והעיתונים, אז חשבתי, את יודעת, אולי זאת תהיה ההזדמנות שלי לקבל 5 דקות תהילה, איך שאומרים את זה? תראי, הם פשוט כתבי בידור ומוזיקה, אני לא בטוחה שהם ירצו ש... לא מגיע לי פרסום אחרי כל השנים, את יודעת. אני גם... פיניתי במיוחד בשבילך את הערב הזה, בלי להסתכל ביומן אפילו, את יודעת. את יודעת מה, בכיף. חבר. תודה. את מקסימה, וזה הכי מרגש אותי שזה בא ממך. מקסימה. אז איך זה להיות הזמרת עם השיר הכי לוהט במדינה, שיר השנה? באמת, מה זה מוזר לי, כאילו, לא נקלט, אבל... אז אני מסתכלת על הפסל היפה הזה, דרך אגב, וקוראת... מישהו כמוני, שיר השנה, מילים ולחן, יובל הופמן. כאילו, זה אמיתי, זה באמת קורה. כן, זה פשוט מרגש כל כך. אני חייבת להגיד שהכל התחיל ממש פה, כשיובל הייתה קטנה יותר, הייתה מסיבת חנוכה. אני זוכרת את זה כאילו זה היה אתמול. תודה, רגע שנייה. עכשיו, בעצם... שירה. מי זאת שירה? תביאי סתם איזה מישהי מבית ספר. רוצה זמן להראות עצמה. אז באת לשאול אותי עוד משהו? כן.